היי כולם, מה קורה? כאן דיאנה. היום זה הולך להיות ולוג טיול שנתי. כן, אם ראיתם או לא ראיתם איזשהו סרטון כלשהו, אני אפילו לא זוכרת איזה סרטון זה היה, שאמרתי שאני לא אוהבת טיולים שנתיים. לטיול שנתי הזה תמיד שהכריחו אותי ללכת, ואני באמת לא אוהבת טיולים שנתיים, אבל מי יודע, אולי זה הולך להיות טיול שנתי דווקא טוב, בגלל שזה טיול שנתי שאנחנו לא עושים בו הליכות ודברים משעממים. וכן, כמו שראיתם בוולוג שבוע שעבר, אמרתי שאני יוצאת לאילת יום אחרי שאני חוזרת בטיסה, זה קצת היה ממש מעצבן, כאילו אני גם לא בדיוק פירקתי את המזוודה כאילו של הטיסה, אני לא בדיוק עשיתי את זה. קצת נשארו לי שם כמה דברים, כמו נגיד הבגדים של ההופעה וכאלה, אבל מה אני אעשה? לא, נראה לי נשארו רק הבגדים של ההופעה. אז די פירקתי את המזוודה בערך. אני צריכה לצאת לבית ספר, שיט, אני צריכה לצאת לבית ספר, אומייגד, אני צריכה לצאת לבית ספר, וואו. טוב, אז אני צריכה לצאת לבית ספר, אז אני אצלם לכם בבית ספר. די פיסה, פרנסיאדה הזאת. תזיני כבר שירים. דורי, דורי. מה את עושה, דיאנה? אני מראה לך פפראצי? זה היא כבר פפראצי, כפרה עליך. תודה חיים שלי. את חכה. אוי, אימאלה. תקשיבו, לדורין יש היום יום הולדת, תראו מה היא עושה ביום הולדת שלה. כן, אני נוסעת לאילת ביום הולדת שלי. לא, אבל גם תראי מה זה, זה לא... היא הבן אדם הכי חופר, עם הבנות שחופרות על היום הולדת שלהם. קטרין! אני רוצה לקחת את התיק שלהם! אני רוצה את הסוודר שלי, רחל, כפוי, אבל המזוודה שלי שם. זה מה שבאר שבע גורמים לנו לעשות. מה זאת שצילמתי את זה? הוספנו גם את באר שבע לאוטובוס וזה מלא. ליטרלי עננים, אנחנו צריכים להיות בחוץ עכשיו, what the fuck. אוקיי, אוקיי. לא, אני רואה! אני במיטת לבד! ניקולת ואני כפיות תוך בלילה. טוב, אז אני פה. איך, מה זה המיטה הקטנה? טוב שיהיה. הם פה כי... וואי, הכי מתאים לי לישון ביחד. אימא ל... אוקיי. תראו את הלב איזה בנים האחרונה! רגע, מה יש שם? בנים. איך את יודעת שזה בנים? איזה בנים? איזה בנים? אולי נישן שלושתנו וזה... אפשר. יום, מה זה מראה מצחיקה הזאת? יש פה מראה ופה... איזה טמטום של מראות! יש פה מראה ופה מראה ופה... זה הדבר הכי מטומטם שראיתי פעם. יש לך קטע שאת רואה מצלמה? מה זה? יש מים! ניקול, יש מים! את לא מבין? את מצלמת אותי. כי את פה. טוב, אני מתחילה לסדר. מה את רואה? טוב, אז עכשיו בוקר. ודי כזה... היה צריך לקום בשבע וחצי. וקמנו בערך באיזה 8:15. קמתי את הפודי קודם לפני שעשיתי את הביקו. כן, אנחנו כבר 9, ועוד ב-9:30 אנחנו יוצאים כאילו לאיזה טיול, וכולם כבר בטח זימו לאכול, ואנחנו עדיין בכלל אוכלנו, כי קטרין הזאת היא מתארגנת 5 שעות. קטרין, אנחנו רעבות פה, בואי, שנתיים! הנה, הנה, אני וניקול מחכות כזה כבר לקטרין הזאת. דורית, קשבת כבר! אה, לא. קטרין, בימא שלך, בואי כבר. שנייה, שנייה. פעם הבא נראה, צריך להעיר את קטרין ב-6. לתת לי להתארגן בשמה, נראה לי. ב-6. צריך להעיר אותה, ב-6. פעם באה זה מחר, כן? אז אני לא אשתה את זה ואת זה ואת זה, זהו, אני לא אגיד לכם איפה כל דבר, למרות שזה כולם יודעים, אבל לא משנה. רגע, לא, אני חייבת לצלם את זה. איזה טוב, אנחנו עכשיו במצפה תת ימית. מה את עושה? אוי. כן, אחר כך חזרנו מהטיול ג'יפים, היה בהתחלה כיף ואז לא. יו, תראו זה יפה, אני לא יכולה להתחיל. בנות, לא. תקשיבו, הייתם מתחת למים? לא. אוקיי, יש שם גשר, כשהולכים לגשר בסוף עוברים,
ונכנסים לתוך המצפה התת ימי. נכנסים אליו, יורדים איזה כמה קומות מתחת לאדמה. מתי עושים את זה? עכשיו, לכו. אוקיי, אוקיי. מצפה תת ימי, תחרות באולינג. מה? ואז יש לו זמן חופשי, ואז בלעד מסיבה. יש באולינג. יומי, יש באולינג? קוריאה. ואנחנו ב... לא יודעת מה זה המקום הזה. יש פה נחש שזה פחד? הנה אני, וואו, יש פה איגואנה, זה איגואנה? לא, זה תנין, קראתי לזה איגואנה. מה את עושה, מסכן? קטן. זה מטומטם. די, קטרין, קטרין, את הורסת את זה. אנחנו היינו לפני זה בבאולינג, אבל לא היה שם כיף, כאילו בכלל, אני לא נהניתי, שום דבר שם לא היה מסודר והכל. ועכשיו אנחנו סוג של קצת הברזנו מישהו. לא, הלכנו באישור, הלכנו באישור. אסור להיכנס למלון, אבל אנחנו מחפשים לאכול איפשהו, כי אנחנו לא אכלנו להם כלום בגלל שאני שכחתי להגיד, אבל בארוחת בוקר. קצת בגלל שכזה הזאת שעה מתארגנת, אז אנחנו לא הספקנו ללכת, אנחנו הגענו וכבר איחרנו, כאילו זה כבר היה סגור. אז אנחנו... ואז שציימתי לכם איפה שהיינו במצפת תת ימי ובדבר הזה, אז אכלנו שם כולה גלידה, אוקיי? שזה כלום בעצם. אנחנו הולכות למקדונלדס. ושתי הבנות האחרות, שזה לאה ודורין, קצת נטשו אותנו והלכו. הם הלכו לפני זה, לא יודעת, חצי שעה כאילו. והם לא אמרו לנו. כן, הם נטשו אותנו, הקקות האלה. אם אתם רואות את זה, אתם קקות. ו... זה מה זה עצוב? קפו פה רצח, שלא תחשבו שכיף, כן? ממש קפו. וגם השירים פה קקה. השירים פה קקה. אדירת בדיכאון. אז אני לא מעדכן כל כך הרבה, כאילו בהתחלה זה מתחיל טוב הכל, ואז פתאום מתחילות דרמות, והיו מלא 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 דרמות, כאילו בחיים שלי לא הייתי בטיול כל כך דרמטי. וואי, שם יוצא קפינה, אני שתגענו בטוב, זה לא חלק. קרו הרבה הרבה דרמות, גם דרמות שקשורות, כאילו, לא, אוקיי, קרו הרבה דרמות לכל מיני ילדות מהכיתה שלנו, וגם לי קרה איזה משהו שאני לא הולך לספר, אבל בעיקרון קרו הרבה הרבה דברים, זה כאילו היום מתחיל טוב, ואז הוא נגמר באיזה דרמה, זה כאילו... בגלל זה אני לא מציינת לכם כל כך הרבה, בגלל שתמיד קורים דברים ואני... כי כל מיני דרמות כאלה שאני לא יכולה כאילו לציין לכם באותה סיטואציה בגלל שקורים דרמות ואני לא יכולה לציין כי מה אני אצלם לכם. אנחנו היינו כזה בספינה והכל וזה, ואז זה היה הדבר הכי משעמם שאי פעם עברתי, לא מבין, זה היה איזה שעתיים, זה היה כל כך משעמם. זה נראה כיף, אבל זה לא, זה היה ממש משעמם. וכאילו היינו שם שעתיים, והשירים שם היו שירים מכוערים כאלה, ואני הייתי צריכה לסבול שעתיים בלשבת. אני לא עשיתי כלום, אני ישבתי. זה רק נראה שהיה לי כיף, אבל לא, אני ישבתי, אוקיי? אני לא עשיתי כלום. ואז אכלנו פיצה, הזמנו פיצה. כן, די כזה, רצנו עם הפיצה. והשליח היה חתיך, אם עליה. כי אנחנו מחר עוזבים, ואנחנו צריכים לסדר כאילו את החדר כדי ש... וואי, הכל שני נשמע מוזר, טוב, לא משנה. בוא נגיד לכם מה אני חושבת על הטיול הזה. כאילו, כל הטיולים, אני לא אוהבת טיולים שנתיים, דווקא בגלל שתמיד קורים כזה דרמות, ותמיד כזה, תמיד יש איזה משהו שהורס את הטיול השנתי. תמיד, כאילו, והטיול השנתי הזה, זה טיול כזה, שכשאנחנו נחזור לבית ספר, שזה שבוע הבא, ביום ראשון, אז הכל יהיה כנראה אחרת. אני די בטוחה שהכל כבר יתחיל להיות אחרת, ואנשים יסתכלו על אנשים אחרים בזווית שונה, כי גילינו הרבה פרצופים של אנשים אחרים, ואנחנו... כאילו הכל כזה השתנה, ובגלל שאתה רואה כאילו אנשים 24/7 בטיול הזה, אז זה כאילו נורא נורא קשה. טוב, אז עכשיו הבוקר האחרון. זה יום האחרון, ועכשיו אנחנו צריכים ללכת כאילו עוד מעט לאוטובוס. ובואי אני אגיד לכם מה, אני לא כל כך צילמתי אתמול, כי אני ילדה כל כך נוראית, אבל אתמול, אחרי שצילמתי לכם קצת וסיפרתי לכם הכל, אז היה לנו מסיבה כזאת במלון. עכשיו, אני לא אוהבת מסיבות, אני שונאת מסיבות, אבל... בגלל כל הדרמות שקרו, כאילו לי, כי לא אכפת לי מה שאמרו, כי בגלל איזשהו סטפן משהו... סטפן חושף לא אוכל להמשיך את הקריירה בארץ. אז אוקיי, תודה על הדיבור. קרה לי איזשהו משהו,
שרציתי לשחרר עצבים ממנו, אז אני... תראו, זאת מלכת היופי. אוקיי, שקט כבר. אז הייתי צריכה לשחרר עצבים וזה. את האמת היא, בואו נגיד לכם מה, אני לא אוהבת מסיבות וזה, ואני ממש מתאהבת מסיבות. כן, הצלחתי טיפה כזה לשחרר אותם, אבל עדיין זה לא בדיוק עזר, כאילו, אני עדיין... יום, נולד להם רביעייה, ואז שלישייה. תסתכלי, תדבר כבר, קטרי, אני שם מדבר. ואז בכיתי, לא משנה, וואי, אני... תקשיבו, שמתי לב שכל הטיול הזה, בכיתי. מלא מלא מלא, ואני לא אוהבת לבכות, אני ממש אוהבת לבכות, אני ילדה רגישה כזאתי, אבל לא כולם יודעים את זה בבית ספר, ועכשיו כולם הבינו את זה בבית ספר. הם אמרו לנו מראש אתמול שכאילו בתשע אנחנו צריכים כבר להגיש את החדרים כאילו מסודרים והכל וזה. אמרו, סבבה וזה, וגם שמנו שעון, כאילו אנחנו תמיד היה לנו השכמה ברבע לשמונה כזה, אז גם שמנו שעון מעורר לפני זה, כדי שכזה טיפה נקום כזה אולי לפני וזה נהיה יותר הרעיות. עזבו את זה שזה לא עבד ואנחנו המשכנו לישון. לא הייתה השכמה, והעירו את כולם באיזה 8:30 כזה, או 8:40. 8:40. אוקיי, יותר גרוע, 8:40, כאילו איזה 20 דקות לפני, וזה היה הדבר הכי מוזר, ואנחנו קמנו ב-8:20, כי פשוט ניקול פתאום העירו אותנו כזה, יו, בנות, כבר 8:20, אני כזה, מה? אני הייתי כזה, מה 8:20, אין מצב. איך היה לך בטיול שנתי? חרא. לא, אבל תגידי, היה דברים טובים והיה דברים לא טובים, נכון? היה דברים טובים, והיה דברים... מה זה גרוע? נגיד, המצרים. תקשיב, יש שם שערות, אוקיי? זה מגעיל, לא החליפו. גם כשאמרנו לרחל שתחליף לנו, כאילו שקרה למישהו, לא החליפו, רק הפכו את זה. זה היה ממש... פשוט היה כזה מגעיל. איכס. חושב לשון פה, גם המיטות לא נוחות. כל הגוף שלי תפוס. רק אני פשוט כזה ישנתי נורמלי, אני באמת לא מבינה איך אתם אומרים שהגוף שלכם תפוס ושיש לכם חתכונים מזה, וכאילו רק אני נשארת אותו דבר. תקשיב, פה... הכסות, סבבה, וזה מגרד לי רצח. כן, וגם לקטרין יש שם איזה בבטן איזה משהו, אני לא... נהנה להם תש פשפשים. היה נחמד. לא, אבל תגיד דברים טובים ולא טובים שקרו. נו קטרין, תפסיקי כבר לעשות את זה. בכיתי מכל שטות, קיצר, כל יום אני בכיתי מלא, אני לא יודעת למה, מכל דבר מטומטם אני בכיתי. וגם את יודעת על מה עוד. לא מדברים על זה. כן, אני וניקול שונות בנים, קיצר. בוא נהיה לניות! דרמות של בנים. יאללה, אם אנחנו כולם מיוחרות, אנחנו נתחתן שלושתנו. אז יש לנו כל מיני בעיות של בנים ואיזה... גנבו לאנשים כסף. כן, יו, גם קרו דרמות שגנבו לדורין, גנבו לה את הארנק וזה. כן, 500 שקל. בסוף החזירו לה איזה 300 שקל המורים. כן, רק המורים, אבל בכללים... אבל אין מצלמת אבטחה, מה זה החרא הזה? קשור. אוי. מי זה? היי.